בוקר טוב, אני רוצה לשתף איתכם את היומנים שהכנתי בימי הקורונה, בימי הסגר שהיו עד היום בישראל. הכנתי 7 יומנים וכולם מניירות של תיקים של המשלוחים שלנו, מסופרסל וכל מיני מקומות אחרים. אז זה היה ממש הרבה חדש שלי השנה, ואני מאוד נהנית מזה. אז זה הראשון שהתחלתי ואני עדיין עובדת עליו, אבל לפחות הוא יותר גמור, כל הדפים יותר מלאים, דפים שנפתחים גם בצדדים. ויש לי גם, נכנס לי כאן סיפורים שכתבתי והדפסתי. יש גם ציורים שעוד לא גמרתי, שאני עוד אוסיף. יש גם דברים כתובים שהוספתי, כן, על שבת, ועוד סיפור שכתבתי. ועדיין יש עוד עבודה רבה. כן, אז זה המספר הראשון, ראש השנה, שנהיה לראש ולא לזנב. כן, אז זה הראשון, עכשיו בשלבי סיום כבר. פה לחיות טוב, זה היומן השני שלי, קוראת לזה יומן, אבל זה לא ממש יומן, כי עדיין לא התחלתי לכתוב בו הרבה, אבל נחמד, פה יש הרבה ילדים, סיפורים על ילדים, עם סבא וסבתא, וזה חסר לי להיות עם הנכדים שלי, כן, עם משפחה מאוד חשוב, וחיות, שגם החיות חסרות לי. כל יומן יש לו איזה נושא משותף, אבל לא חובה. חיות, חתולים, הכל נחמד. ותארו לכם כמה זמן זה לוקח למצוא בחוברות, כי ביקשתי מחברות שייתנו לי, כי לנו, אני לא מקבלת פה ג'ורנלים. אבל הרבה יש פה גם כן. זה השני, זה השלישי שעדיין גם כן לא גמור. עוד קצת, פה יש יותר על אומנות וגם טיולים בעולם, ריקודים, מוזיקה. כן, אני אחר כך אכתוב, אוסיף דברים, אני אספר עוד, יש... טוב, זה המספר 3, 1, 2, 3. 4, הוספתי אפילו חוברת מבחוץ, אז יש לי פה המון המון עבודה לעשות, כי רוב הדפים הם ריקים. רואים שהכנתי את הדפים לכתיבה, לציור, אז יש עוד הרבה עבודה כאן. כיף לי, יהיה לי מספיק לכל השנה. וגם כמובן הדבקתי, אבל את הרקע אני בטח אצבע עוד. זה מאוד מעסיק אותי, מאוד מעניין אותי, ואני מאוד נהנית ממנו. גם פה יש את הדפים בסוף. החלטתי גם לעשות את הפטנט הזה שעושים, עוד לא התחלתי ממש לעבוד על זה, אבל כשמציירים אותו ציור על כל דף ומעבירים אותו מהר, זה מתחיל לזוז. אנימיישן. זה מספר, אז יש 1, 2, 3, 4, זה מספר 5, שקית נורא יפה, ו... פה אין הרבה מקום לכתוב, אני גם לא יודעת אם אני אחסה את כל ה... עוד לא הגעתי לכאן, נראה מה שנעשה עם זה. אבל גם פה אני נהנית לשים כל מיני סלטים לילדים וכל מיני דברים נחמדים. מה שמעניין אותי. זה מספר 5, ועכשיו אלה שהתחלתי ביומיים האחרונים, גם כן פה אין הרבה. כן, אז יש פה גם נרות שחורים וגם כאלה. וזה החמוד האחרון שלי, ניצת הדובדבן קראתי לזה. חפור. לא החלטתי איפה לאיזה כיוון אני אלך, בינתיים אני מדביקה כמה תמונות. כן, אבל נהנית, סך הכל אני נהנית.
זה הסיפור. ואם תרצו, אוכל לשלוח לכם את הווידאו איך עושים את זה. פשוט גוזרים, מקפלים את התיק מנייר כזה שמשלוחים או שהולכים לסופרסל. גוזרים, מדביקים, תופרים, ממש לא, לא קשה יותר מדי. אוקיי, אז יום טוב, הצלחה טובה ושבוע טוב. ושנה טובה, עדיין. אנחנו עדיין בתשרי. תודה.